אני יוצא למסע של חיים לחפש אותך, והיא בלתי מושגת, אולי איננה. כל השירים הם רק עליה, כותבים לי, מציירים את דמותך. באריכות של זמן ונצח, אבל בסוף אמצע אותך. ואז תבואי, תבואי אליי, לבושה בשמלה לבנה. שאת לי, מטבעת זו, כדת משה וישראל. כל ששון וכל שמחה, כל חסן וכל קלה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. תישארי. לשאול שאלות, להבין את דרכו של עולם. אני מודד בין טעויות, ללא כיוון, ללא שליטה. להיאחז במה שהוא, ואולי יש עוד סיכוי. כשאת תבואי, תבואי אליי, לבושה בשמלה לבנה. יחפה וחפות הרגליים, והעיניים מלאות אהבה. ואז אשיר לך שיר של פריחה, והלב יתרוקן מעצבות, ואני אתענה מיופייך, אהובה שלי. אם תישארי, מזל טוב. So happy we could be at such a beautiful wedding. Shalom. Wanna wish you bracha, v'atzlacha. Your home will be amazing. Ronen, ach sheli, mazal tov, anak, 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 anak. Ata v'tanya zug mushlam. Ronen and Tanya, you're both my inspiration. Harbe harbe firgun echad l'sheni. Le'olme ad, amen. Best to be, huh? You guys are so incredible. המון המון מזל טוב. תבואו לבקר כמה שיותר, אנחנו אוהבים אתכם. We love you so, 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 so much, and we wish you everything of the best. And this is an awesome wedding. We love you.